אחד הניסיונות שאנחנו מתמודדים איתם הרבה, לכל הנושא של הפרנסה והממון. היום, בתקופה שלנו, באמת זה תמיד, אבל בתקופה שלנו זה מאוד מודגש, האדם צריך לדעת שכל אחד צריך לדאוג כמובן שיהיה לו פרנסה לכל הצרכים של הבית. לא לחשוב על משהו מעבר לזה. כי הניסיון, היצרה של תאוות הממון הוא מאוד מאוד חזק, וכל הזמן מכניס באדם או דאגות ופחדים, או שהוא מכניס באדם רצונות שיהיה לו הרבה הרבה כסף. ובאמת, אחד הדברים שמפריעים, מכשילים אותנו בחיים, זה הדאגות לממון או הרצונות שיהיה לאדם הרבה כסף. אנחנו צריכים, כמובן שמוטל עלינו החיוב להשתדל להביא פרנסה הביתה כפי שהבית צריך. אבל ברגע שיש את זה, לא לחשוב יותר ולאסוף הרבה ממון. מדוע? כי המחשבות על הממון גורמות, אומר רבנו, שגורמות לאדם לחשוב מחשבות של שטות והבל. זה דמיונות. נכנס הרבה דמיונות באדם, והאדם מתבלבל מזה, והרבה טעויות והרבה כישלונות בחיים, זה בא מריבוי המחשבות על העניין של הממון. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.